שלום לכולם, גיא מספוטניק. אני רוצה להראות לכם היום שתי יכולות חדשות של סופרמייל. היחידה הראשונה היא לתמוך בשדות פורמולה. למשל פה אני רוצה להראות עוד כמה ימים נשאר עד הדיו דייט, זה פורמולה. הדבר השני זה לשלוח נתונים של סאב אייטמים בתוך אימייל. אז בואו נראה לכם קודם כל איך זה נראה. מבעוד מועד הכנתי לנו תבנית, אני שולח אותה עכשיו וזה האימייל. אוקיי? אז אלן, זה הסטטוס של הפרויקט, זה השם שלו, זה הדיו דייט שלו, יש לנו עוד 10 ימים. וזה פירוט המשימות. עכשיו בואו נבנה תבנית חדשה יחד. אפשר כמובן בעברית, אז נעשה תבנית חדשה, נקרא לה בשם קודם כל, פרויקט הסתיים, אוקיי? נבחר את מי ששולח את התבנית, במקרה הזה זה אני, ונגיד הפרויקט בשם אייטם ניים הסתיים. אז נגיד, נעבור לעברית, לימין לשמאל, שלום, הפרויקט אייטם ניים הסתיים, להלן פירוט המשימות. עכשיו, בשביל לעשות את המשימות נלך לסאב אייטמס, אפשר לעשות את זה בצורת רשימה או טבלה, נבחר טבלה, של הדוגמה הזאת, ונגיד, סדר שבוחרים את העמודות, זה הסדר של העמודות בטבלה, יש לכם פה גם פריוויו. אז נניח את שם המשימה, את העונר ואת הסטטוס שלה, ונעשה אפליי. מאוד חשוב לבחור שזה יהיה מימין לשמאל, וזהו, התבנית שלנו מוכנה. הדבר הבא שנשאר לנו לעשות, זה לעשות בעצם אינטגרציה לשליחת התבנית. אז נגיד משסנד אימייל השתנה לפרויקט דן, תשלח את הפרויקט הסתיים לבנדים. אוקיי? אז עכשיו עשיתי מבעוד מועד בעצם כמה אוטומציות פה, אז בואו נשנה. נגיד שכל אחד סיים את המשימות שלו, אז אתם תראו שהסטטוס של הפרויקט השתנה, וגם האימייל ישלח אוטומטית, ונקבל את האימייל הבא. הנה הפרויקט שלנו הסתיים, הנה פירוט המשימות, והנה הסאב אייטמים. אפשר לעשות עם הדבר הזה המון דברים, מייל סיכום שבועי, מייל חלוקת עבודה בין אנשים וכדומה. תנסו, תבואו אלינו עם פידבק, נשמח לשמוע את דעתכם. ביי ביי.